שלום לכם צופי ערוץ 20, אנחנו בתוכנית נוספת, מגזין העולם היהודי. אנחנו כבר אחרי החגים, עברנו את חגי תשרי, ברוך השם, מאחלים לכל עם ישראל הרבה חורף בריא. אנחנו עם תוכנית נוספת של מגזין, עם נושאים מהארץ וגם מן העולם. השבוע אנחנו נציין את יום ההילולה, יום פטירתו של הרב עובדיה יוסף, הראשון לציון, זכר צדיק וקדוש לברכה. אנחנו נדבר עליו בהרחבה על דמותו של הרב עובדיה יוסף. אנחנו גם נציין את הפטירה של הרב יורם אברג'ל, 5 שנים לפטירתו, מי שהוביל מהעיר נתיבות אל כל הארץ כולה אלפי תלמידים. מיד נהיה גם בנתיבות ונדבר עליו. נדבר על מה שקורה היום בחסות הקורונה, מה שקורה בחצרות החסידים ובכלל בעולם היהודי. נהיה עם שליחים שיספרו לנו מה קורה אצלהם בארצות תבל, כמו בכל תוכנית. וגם נדבר עם מי שחוותה לפני לא מעט שנים פיגוע לא פשוט, אבל השתקמה והתבססה והגיעה לחיים שטובים, שבהם היא גם יכולה להעניק לאחרים. את כל זה אנחנו כאמור נעשה, אבל בפתח הדברים אנחנו רוצים לפנות קודם באמצעות הזום לבית מדרשו של הרב יורם אברג'ל, זכר צדיק לברכה, ולפנות לבנו, בנו של הרב יוסף דוד, הרב חיים יוסף דוד אברג'ל. שלום כבוד הרב. שלום, שלום וברכה לחיים, לכל המאזינים היקרים, השם ישמור אתכם. אנחנו מציינים הרב 5 שנים לפטירתו של אביכם הגדול, הרב יורם אברג'ל. אנחנו יודעים שהרב השפיע רבות על עם ישראל, ובהחלט לא פשוט לדעת שאדם שנפטר בסך הכל בגיל צעיר, דמי ימיו אפשר לומר, אבל אתם הבנים מנסים להמשיך את הרוח המיוחדת הזו גם בימים האלה, באמצעות הרבה שיעורים שאתם מוסרים, הרבה תלמידים שעדיין נמצאים, מסתופים אצלכם בכוללים ובבתי המדרש. כן, ממש כך, זה זכות גדולה באמת לזכות, ממש להמשיך את אורו הגדול של אבא עטרת ראשונו הרב יורם אברג'ל, שכמו שכבודו הזכיר, ברוך השם, הפיץ את אור התורה הקדושה בכל רחבי ארץ את הקודש, וקירב הרבה לבבות להשם יתברך, והרבה אהבת ישראל. ולמעשה אנחנו מרגישים שהוא למעשה ממשיך, הוא בעצמו ממשיך, אנחנו פה את השליחים שלו, אבל זה הכל הוא בעצמו בעזרת השם. אולי תספר לנו קצת על המפעלים שהקים הרב אברג'ל. אבא עטרת ראשונו הרב יורם, זיכה אותו השם יתברך להקים למעשה עולם שלם של תורה בכל רחבי ארץ ישראל. מהדרום הדרום ועד הצפון הצפון, המרכז, ירושלים עיר הקודש, כל המקומות. למעשה אבא הרב יורם הוא הצטיין מאוד מאוד, הפרסום שלו במידה של אהבת ישראל, שזיכה אותו השם לאהוב כל יהודי, באשר הוא, גם אנשים שהם דתיים, גם שלעת הטענם דתיים, גם אנשים, גם בכל סוגי האוכלוסייה, את כל סוגי האוכלוסייה בעם ישראל, אבא אהב בלי שום הבדל של העדה, דת, מוצא, תמיד כולם היו חשובים לאבא מאוד מאוד מאוד. וממש, ממש כאבא לבנים, הרבה הרבה בעם ישראל מרגישים את אבא, שזה ממש אבא שלהם האמיתי, מרוב הדאגה האישית של אבא עטרת ראשנו לעם ישראל. וזיכה אותו השם מתוך המסירות נפש שלו, להקים עולם שלם של תורה. והכל בחסדי השם יתברך בניסים גדולים, כי אבא, הרב יורם בעצמו, הוא היה אדם שלא היה לו כסף. לא היה לו לא כסף ולא זהב, וזיכה אותו השם להקים מוסדות של תורה שפרנסו אלפי משפחות בעם ישראל. למרות שהוא בעצמו תמיד, עד יומו האחרון בזה העולם, נשאר בשיא הפשטות, הענווה, תום הלב, היושר, וחפיו לא דבק מאומה, תמיד דאג רק לאחרים, לעצמו הוא לא דאג, אבל דאג לכל עם ישראל, שלעם ישראל יהיה טוב. והקים תלמודי תורה, ברוך השם, ישיבות קדושות, מפעלי צדקה וחסד ועזרה לנזקקים, מפעלים שמחלקים מאות של מזון כל שבוע ושבוע למשפחות נצרכות, והכל הכל לשם השמיים, בלי שום פיוסום, בלי שום טובת הנאה אישית, רק בשביל לשמח את הקדוש ברוך הוא, לשמח את עם ישראל. כן, והרב, אנחנו יודעים, גם כתב לא מעט ספרים, הרבה מהספרים שלו נלמדים היום, ספרים גם בתורת החסידות,
בהקשר לתניה, וגם ספרים נוספים שבהלכה ובהגדה. הספרים של אבא שהתפרסמו מאוד, כמו שכבודו הזכיר, זה ספר על התניה הקדוש, ביאור התניה הקדוש, שהוא נקרא בצור ירום. זה ספר הספרים שברוך השם, ברוך השם, נפוץ היום מאוד מאוד בכל העולם, בפרט בארץ הקודש. יש לאבא גם ספרי אמרי נועם על התורה הקדושה, עוד כמה ספרים, גם הספרים שאנחנו מוציאים בהלכה, זה נקרא תורת רבנו יורם. זאת אומרת, זה הכל הכל בשמו של אבא, עטרת ראשונה רב יורם, תורה נפלאה שהכל בזכותו, בכוחו, ואין בכוח כוחו. מאוד מאוד בהלכה. כן, ומציינים ממש היום, 5 שנים לפטירתו של הרב, ואנחנו נדבר בתוכנית שלנו, הרב יוסף חיים אברג'ל, גם על פטירתו של רב נוסף, הרב החשוב, הרב הראשון לציון, הרב עובדיה יוסף זכר צדיק וקדוש לברכה, מציינים ממש בימים אלה 7 שנים לפטירתו. היה ביניהם גם בין הרב אברג'ל וגם הרב עובדיה יוסף קשר הדוק מאוד. כן, בוודאי, בוודאי. הקשר שהיה בינם בעטרת ראשון הרב יורם אברג'ל, הקשר שהיה בינו לבין מרן הרב עובדיה יוסף הראשון לציון, מופת הדור, היה קשר עצום שאי אפשר לתאר. ממש ממש קשר. אמנם אבא עטרת ראשון לקח עליו את רבנו עובדיה כרבו המובהק, רבנו עובדיה לקח עליו את אבא הרב יורם כחבר. ממש אהב אותו אהבת נפש, בצורה שאי אפשר לתאר. אפילו אחד מבניו של מרן הרב עובדיה, בעצמו פעם, כשהרב עובדיה החליט את ההחלטה, ביקשו מבניו של הרב עובדיה, אם אפשר להשפיע על אבא, לשנות משהו. אז אחד מבניו הגדולים אמר שהאיש היחיד שיכול להשפיע על מרן הרב עובדיה, לשנות את ההחלטה, זה רק הרב יורם. ככה הוא אמר. ואבא הרב יורם עטר את ראשנו, האהבה שלו לרב עובדיה, והחיבור שלו לעם שקירב מאוד מאוד מאוד. אף פעם אבא לא סירב לשום בקשה שהרב עובדיה ביקש ממנו. ביקש ממנו לפתוח כל אלים פתר. ביקש ממנו לסייע לתלמוד תורה שהיה אז בעיר ערד, סייע במסירות נפש. כל דבר שהרב עובדיה ביקש מאבא, אבא היה עושה את זה בשיא השמחה. אבא רב מרן הרב עובדיה את האדם הגדול ביותר, בהלכה, בהנהגה, בדרך השם. הוא ראה בשני גדולי עולם בדורות האלו את האנשים הגדולים ביותר. ברב עובדיה יוסף את כוח ההלכה הגדול ביותר, וברבי מלובביץ' את כוח ההנהגה הרוחנית והקדושה של העם גדולים ביותר. ממש אלה שני המאורות שאבא מאוד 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 גם העצים את כוחם בציבור מאוד מאוד ברוך. כן, 5 שנים לפטירתו של הרב יורם אברג'ל, זכר צדיק לברכה. אנחנו מודים לך, הרב יוסף חיים דוד אברג'ל, בנו של הרב. תודה רבה. תודה רבה לכם, השם ישמח אתכם. תודה רבה. ואנחנו בהקשר הזה של הרב עובדיה יוסף, נמצא עמנו באולפן הרב צבי חקק, שלום לך. שלום לכם. אתה צריך לומר שמשו הקרוב של הרב עובדיה יוסף במשך שנים רבות, ליווית את הרב מהתקופה, ממש של התקופתו כראשון לציון, ועד ממש ימיו האחרונים, עד לפטירתו, 7 שנים לפטירתו, אנחנו נציין את יום ההילולה בשבוע שיגיע, יום רביעי, ג' חשוון, וזה הזמן, זו ההזדמנות בעצם קצת לספר על דמותו של הרב עובדיה, להזכיר לנו, לכולנו, את הגדול בתורה, שאני חייב לומר, צבי חקק, אנחנו גם קרובי משפחה, רק נגיד גילוי נאות, אני חייב לומר שבימים האלה אנחנו מאוד מאוד מתגעגעים לגדולי ישראל, לגדולים שבגדולים שינהיגו את הדור שלנו. הגדולה של הרב עובדיה, הגדולה המרכזית שלו הייתה שהוא ידע לאחד את העם. הוא לא היה אצלו חילונים, דתיים, מזרחים. כולם היו אצלו עם ישראל. וזה גם היה חלק מהמפעל הגדול שלו, שגם לקחת את כל קהילות ספרד. הרי ידוע שגם בציבור הספרדי ישנם יוצא מרוקו, יוצא תימן, יש את כולם. הרב עובדיה בא ועשה כור היתוך, אמר, יש לנו כאן, אנחנו נמצאים בארץ ישראל, אנחנו, יש לנו הלכה אחת, כולנו, הגלותיות נגמרה, והוא לקח וייחד את כולם לקהילה אחת גדולה, גם את קהילות האשכנזים. הרב עובדיה, זה אפשר להגיד, אחד מהדמויות הציוניות הגדולות של מדינת ישראל. הוא לקח ואיחד, עזר פה בהקמה, אם זה היה אתרת העגונות אחרי יום הכיפורים,
שגם אז הוא לא נסע בתפקיד ממלכתי, אבל הוא לקח על עצמו, בגלל גם שחיפשו דמות שהפסיקות שלו התקבלו, וזה גם אחד, גם אחד מהדברים הגדולים שהיה של הרב עובדיה יוסף, שכבר מגיל צעיר הפסיקות שלו היו מתקבלות בכל רבדי הציבור, הן הציבור החרדי והקיצוני ביותר, כולל שהם ביקשו ממנו, העדה החרדית ביקשה מהרב עובדיה יוסף, שיבוא ויעמוד בראשם, אף על פי שהוא ספרדי, שיבוא, שיעמוד בראשם, אבל הוא תמיד הסתכל קדימה, הוא ראה מה הבקשות שלהם, ואמר אם אני אלך, אולי זה ייתן לי יותר מעמד, אבל אני אאבד את כל הציבור, הציבור יאבד, ותמיד הוא ראה את החזון ואת המהפכה, תמיד זה היו נר לרגליו, בכל דבר ודבר שהוא עשה, הוא היה מסתכל על הציבור, על טובת הציבור, על טובת העם. שום דבר הוא לא היה מסתכל על עצמו, הרבה הרבה דברים הוא ויתר מעצמו, בשביל לאחד את העם. צריך לזכור שלצד הדמות הציבורית המופלאה, כמובן ראשון לציון, מאוחר יותר מנהיג של תנועה גדולה, תנועת ש"ס, תנועה שהיא גם רוחנית אבל גם פוליטית, בסופו של דבר הרב עובדיה היה גדול וענק בתורה. היה אדם שכל כולו שקוע בתורה, שקוע בהלכה, ספרי השו"ת שלו, אם זה ספרות שו"ת רבי עומר, אם זה יכבד, כל הספרים, חזון עובדיה, יכבדה, כל הספרים האלה בעצם הספרים שאפשר לומר חלק מהפנתיאון הספרים היהודי שנשמע רק כמו שקוראים בשפה התלמודית לאחרונים, לאותם אנשים שמעבירים את המסורה מדור לדור. איך הרב שילב, הרב עובדיה זכר צדיק לברכה, שילב בין כל ה... בין הלימוד התורה באמת המעמיק הזה לבין העבודה הציבורית? אז זה אולי אחד מהנקודות שזה הגדולה של הרב עובדיה יוסף. הרב עובדיה יוסף, הנקודה המרכזית אצלו היה ניצול הזמן. הוא ידע לנצל את הזמן בצורה בלתי נורמלית. ולכן גם כאשר הוא היה מנהיג פוליטי, וגם כאשר כל המדינה הייתה על הגב שלו, הוא ידע לעשות את זה בחמש, בעשר דקות ביום, לא יותר. זה לא שאנחנו יודעים, הרב עובדיה עשה, וכל המהלכים האלו היה עושה אותם ממש בדקות, בשניות. כמובן שאם היו מהלכים יותר כבדים, שהיה צריך לשמוע, שהיה צריך לקבל החלטות, הוא לא היה חוסך מזמנו, היה מזמין תמיד, וגם זה אחד, גם אחד מהדברים שזה רואים מנהיג. הרי תמיד היו באים אליו איזשהו צד, בכל מיני החלטות. תמיד הוא היה מבקש לשמוע את הצד שמנגד. אפילו שלא ביקשו, גם בהחלטות מדיניות, היו פונים אליו מהממשלה, היו פונים אליו בהחלטות ביטחוניות, הרבה מאוד דברים, הרבה דברים שזה לא התפרסמו, היו פונים אליו מהממשלה, הרמטכ"לים, שרי הביטחון, בכל מיני החלטות ביטחוניות. תמיד הוא היה אומר, תבררו בבקשה מי האלופים שמתנגדים, תביאו אותם אליי, אני רוצה לשמוע גם אותם, אני רוצה לשמוע גם את הצד שלהם. תמיד, בכל דבר ודבר, הוא היה תמיד, כמו דיין, הוא היה תמיד שומע גם את הצד השני לפני שהוא מקבל את ההחלטה. וצריך באמת להזכיר בהקשר הזה שלרב הובאו הכרעות לא רק הלכתיות, גם הכרעות, כמו שאתה מזכיר, רבי צבי חקק, הנחיות מדיניות, הנחיות לפעמים אפילו צבאיות. ביטחוניות. שזה קצת מפליא כשמדברים על כך שבסופו של דבר מי שצריך להכריע בזה זה אנשים פוליטיים, למרות שבוא נאמר ככה שלא בטוח ששיקול הדעת שלהם יותר טוב משיקול דעת של אדם שכמו שאתה אומר למד דיינות, יודע איך מכריעים בכל סוגיה ויודע גם איך מקבלים הכרעות והחלטות לא פשוטות לפעמים. השילוב הזה של אנשי הפוליטיקה שמגיעים אל הרב ומקבלים עצות, אתה היית שם בתוך החדר הזה שבו התקבלו החלטות, איך זה בדיוק עבד? איך הם פנו אל הרב? מה הזמנים והתדירות שהם היו פונים אליו? קודם כל זה תלוי מי ומה, וכמובן בזמנים יותר קדמו. דוגמה, אם ניקח את ראש הממשלה המנוח יצחק רבין, הוא היה מגיע לרב בתדירות של פעם בשלוש שבועות בערך, הוא היה מגיע באמצע הלילה, אף אחד לא יודע, שמעון פרס, היו ראשי ממשלות, היו נשיאים שהיו מגיעים אליו הרבה מאוד. כמובן אחד מהדברים של הרב זה, הפרסום זה... זה לא מה שהוא חיפש וזה לא מה שהוא רצה, אז לכן רוב הדברים האלה נשארו חסויים, זה דברים שלא ידועים. גם הרבה אנשי ביטחון שהיו מגיעים אליו, כמובן זה לא היה בעיה בשביל לתאם, הרב תמיד היה יודע שזה טובת הכלל, כל חייו הוא נתן למען טובת הכלל.
ובשביל כאשר זה הגיע לטובת הכלל, תמיד הוא היה מפנה את זמנו. כמובן שגם הרב עובדיה אחד מהדברים, שזה אחד מהיתרונות שאין במקומות אחרים. סדר יומו של הרב היה מסתיים באזור 4 בבוקר. אז לכן לא היו חסרות שאפשר להגיע, שאין יותר מדי עיניים. זה פחות או יותר... כלומר, הם היו גם מגיעים בשעות הלילה המאוחרות, או לפנות בוקר, לאותם התייעצויות. נכון. מקבלים את העצה, ואולי גם את הברכה של הרב, ויוצאים הדרך. אתה תחכים אותנו בהמשך על דמותו של הרב, שאנחנו מציינים, כמו הרב עובדיה יוסף, זכר צדיק לברכה, 7 שנים לפטירתו, השבוע יום רביעי יחול יום הפטירה. ואנחנו רוצים לומר עכשיו שלום וצהריים טובים למלי סגל. שלום וברכה. אז מלי, את צריך לומר, נפצעת בפיגוע אוטובוס יד עמנואל, היית אז בת 14. נכון. נפצעת פצעים קשים, כלומר, בעצם חווית פציעה לא פשוטה, ומאז עברו כמה שנים, לא נשאל כמה. חנוכה 20, כן. אפשר. אבל מאז 20 שנה, אבל 20 שנה משמעותיות, שלימדו אותך הרבה מאוד. אנחנו מציינים ככה את הדברים האלה ברוח הזה של היום. אנחנו היום בשנים יותר רגועות ושקטות, היו שנים של פיגועים לא פשוטים. לגמרי. בואי שתפי אותנו קצת על התקופה שעברת, ואחרי זה נשאל איך מעצימים ממנה אחרים. כן. אז באמת אני ככה נפצעתי בפיגוע לפני 20 שנה, בנר רביעי של חנוכה. נפצעתי בעיקר סביב הפנים. אפשר לומר שהפנים שלי לא היו פנים אם בכלל. אפשר לראות אותם יותר מקרוב. עכשיו אני קצת מאופרת, אז פחות רואים. אבל זה ממש הייתה פציעה מאוד מאוד משמעותית. זה היה פיגוע שהיה בעצם משולב, קראו לו מערב נוסח לבנון. כי מה שקרה זה שהיה מטען צד שהוא נח על הכביש, ובעצם גרם לפיצוץ של האוטובוס. ואחרי שאיכשהו האוטובוס המשיך להתקדם, ממש מכלום, הנהג ממש תיאר שבכלל לא נשאר לו הגה, נשאר לו רק עמות, ואיתו הוא עלה עלייה מאוד תלולה ותאום בצד שמאל. חיכו לנו 3 מחבלים על ההר, ושם התחילו לראות עלינו ככה צרורות של יריות. אז בגלל זה ככה היה פיגוע מאוד מאוד קשה. השנים... את נערה בת 14, צריך להזכיר, נמצאת בסיטואציה מאוד לא פשוטה. מה את רואה סביבך, כלומר... אז יש איזו סיטואציה מאוד מפתיעה בכל הקטע, שכשהיה הפיצוץ עצמו, את הפיצוץ עצמו אתה לא שומע. הוא ממש, הוא נורא חזק, הוא היה ממש מתחתיי. אבל ככה, אחרי ש5 שניות של שקט, ממש מוחלט, התחיל בלגן וקטסטרופה, היינו מעל 35 אנשים בתוך האוטובוס, נשים, מבוגרים, ילדים, הכל מהכל, בלגן אחד גדול, ואני בת 14, אין לי מושג מאיפה ההבנה הזאת, אני פשוט נעמדת לי בפרוסדור של האוטובוס, ואני נעמדת ואני מודיעה לכולם, חבר'ה, תרגעו, זה פיגוע. בטח כמובן שעכשיו הם ירגעו, אבל כמובן שזה היה סוג אולי להרגיע את עצמי, אבל זה סיטואציה שאתה מתפקד בה ב... באופן אוטומטי, כמעט. ממש, ממש. טוב, ומכאן בעצם את לוקחת את עצמך לתקופה ארוכה מאוד של ריפוי. כן. ושל הבראה. לוקחת לא מעט שנים. כן. אני זוכרת שהתחלתי לדבר על זה בפני המשפחה שלי רק 7 שנים אחרי הפיגוע. העזתי להתחיל לדבר איתם על זה. לפני כן לא היה שום סיטואציה שזה היה אפשרי. נפצעתי בפנים, תחילת גיל ההתבגרות. זה היה מאוד מאוד לא פשוט לנערה שרק מתחילה להתפתח, מתחילה להכיר את עצמה, פתאום צריכה להתמודד עם זה. אני זוכרת את המבטים ואת ההסתכלויות, אני זוכרת שמה שעניין אותי זה איך אני נראית, איך שעליתי על האוטובוס שלקח אותנו לתוך הקופת חולים שטיפל לנו ביישוב, חיפשתי את המראה, רציתי לראות מה קורה וראיתי פשוט דמות שחורה. לקח לי המון זמן להבין שאני רואה את עצמי, וזו הייתה התמודדות מאוד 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 לא פשוטה שלקחה שנים. תחילת ה... קפיצה קדימה, לדעתי, הייתה בזכות בעלי היקר, לוי, שפתאום אמרתי, רגע, אני לפני כן לא אמרתי שמישהו ירצה אותי, לא חשבתי שמישהו יתחתן איתי, ממש ראיתי רק שחור, שחור. הצלקות שהיו לי על הפנים היו נראות רע מאוד, ומבחינתי עשיתי הכל לנסות להעלים אותם. הגענו לאיזה רופא בכיר מחול שהגיע במיוחד לארץ, תפסנו אותו, אני ואמא שלי בפרוסדור במלון ירושלים. ממש התחננתי בפניו, תגיד, יש לך מה לעשות עם הצלקות שלי, יש לך איך להעלים אותם? זה לא כמו היום שיש הרבה יותר טכניקות.
לצערי אז התשובה שלו הייתה לא, אבל אני מודה על כל רגע שהתשובה שלו הייתה לא, כי היום מה שאני עוסקת בעצם זה סטיילינג לנשים ונערות, וזה דימוי גוף, גוף ונפש, חיבור מאוד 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 עוצמתי. מה שחשבתי שאני הולכת בכלל לעסוק בנפש של האדם, לטפל בנערות ובנערים ובנערות, פתאום גיליתי עולם שלם של קשר מאוד חזק בין גוף ונפש, והיום בסדנאות אני רואה את זה נורא נורא חזק מול הנערות, מול הדימוי גוף שלהן בגיל שלהן, בכלל בכל הסיטואציה של הרשת היום ושל המדיה, וכמה זה לא פשוט להיות נערה היום. זה ככה מאוד חזק. אז ככה לוקחים לפעמים מקרים כאלה טרגיים והופכים אותם למשהו מעצים, ולא רק את עצמך, גם אחרים. אנחנו עוד נעמיק בזה בהמשך ונשמע קצת איך עושים את זה הלכה למעשה ועל הטיפול שאת מעניקה להרבה מאוד בני נוער. ועכשיו אנחנו רוצים להפליג אל אוסטרליה הרחוקה, שם גם כן חגגו לא מזמן את חגי תשרי, חג הסוכות הסתיים לא מכבר, גם שמחת תורה, וכעת יוצאים אל השנה, השנה הרגילה, כמובן גם בצל הקורונה, גם באוסטרליה, ואנחנו רוצים לומר שלום לגילד ואסתר לוי, השליחים באוסטרליה, שלום לכם. אז בואו ספרו לנו קצת, מה אתם חווים בימים אלו? אז כמו כל העם היהודי, חגי תשרי, זו תקופה מאוד עמוסה אצלנו, וברוך השם, הקורונה בחלק שלנו באוסטרליה לא כל כך משפיעה על העשייה, אז אנחנו משתדלים לעשות הרבה מאוד עשייה בחגים אלו, והרבה מאוד שמחה, כמו שצריך, וגם מרגישים את האחריות, שלפעמים יש מקומות שאין להם את היכולת לשמוח כמו שלנו, אז אנחנו משתדלים לשמוח יותר מתמיד. כן, שמחה זה הדבר הכי חשוב, בפרט שלפי העדויות שמגיעות לפחות אלינו, לכאן, לישראל, באוסטרליה כבר די ניצחו את הקורונה. אז כדאי להפריד בין חלקי אוסטרליה, ואנחנו גרים, כרגע אנחנו מתגוררים, משליחים בפרט, וזה מערב אוסטרליה, באמת במערב אוסטרליה, כמו שגילד אמר, הקורונה נקייה, ויש לנו פה חיים רגילים, אבל לא כל אוסטרליה ככה באותו מצב, מאובן עדיין במצב לא כל כך טוב, אין שם שום פעילות כרגע, לא פעילות שגרתית לפחות, ואנחנו מאוד מקווים שהם יצטרפו ויוכלו להצטרף לכל הפעילויות שלנו ביחד. כן, אבל בכל זאת אצלכם בפרס כבר אין מסכות ואין בידודים, וזה כבר משהו, איך אומרים, שאנחנו כאן עדיין בישראל לא מכירים. ספרו לנו קצת על הקהילה, הקהילה שלכם, הקהילה מסביב, ובאמת קצת על החגים, חגי תשרי, איך הם עברו עליכם שם בעיר במדינה. הקהילה היהודית בפרס היא קהילה קטנה יחסית, ולא רק, היא גם מאוד מאוד מבודדת. אז יש בית ספר אחד יהודי, תנועת נוער אחת דתית, בית כנסת אחד או שתיים שהם די קטנים, אז באמת חגי תשרי, הכל מתנקז לאותם ימים מיוחדים שבהם כל הקהילה מתכנסת ביחד. ראש שנה ויום כיפור הם ימים מאוד מאוד מיוחדים, בגלל שהרבה מאוד אנשים מכל הספקטרום של הקהילה באים ומצטרפים, שזה נורא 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 כיף לראות ולהיות שותפים לזה. החגים האחרים הם חגים מאוד מאוד מעניינים ושמחים, הם מלאים. כן, אני חושבת שגילה הזכיר את זה מקודם. תמיד לנו כשליחים יש פה עבודה מאוד מאוד חשובה, זאת אומרת, בלי שליחים בקהילה, אין פה עולם יהודי, פשוטו, ממש, ולכן תמיד אנחנו מרגישים את האחריות, אבל אני חושבת שהשנה, שאני חושבת שהיינו המניין הכי גדול בתפילת נעילה בכל העולם, ככה שם על הכתפיים מאמס ככה יותר גדול, והחלטנו ככה, באמת, היה המון ריקודים, ועצם זה שאנחנו יכולים לרקוד ביחד ולהחזיק ידיים, לא זכורה לתפילת נעילה כזאת ב4 שנים האחרונות שאנחנו כאן.
אתם בעצם, אתם בעצם מסתכלים על כל העולם ורואים שאתם יכולים לעשות מה שעדיין ברוב העולם לא יכולים, ולכן אנחנו גם בחרנו לדבר עם מדינה שאפשר אולי להבין שיש גם חיים מאחורי זה, למרות שאתם עברתם גם את התקופות שאנחנו עוברים כאן היום. נכון, נכון. אנחנו, כל הדרמה התחילה כמו עם כולם, בכל העולם, וברוך השם, פה באמת המספרים ירדו מהר מאוד, עקב סגירת שערים מאוד מוקדם, אבל פסח גם אנחנו עשינו לבד, כל אחד משפחה שהיא, וכן, ולכן דווקא בגלל הזכות שיש לנו, העשייה היא בקצב הרבה יותר מהיר, כי מי יודע מה יקרה מחר. אני חושבת שזה מסר שכולנו חווינו השנה, לנצל כל יום ביומו כשאפשר. בהחלט. מה הפנים לעתיד? מה קורה? אתם נשארים שם בפרס בינתיים, בשליחות? אנחנו כרגע בשנה החמישית, ואחרונה בזאת השם, בתקווה להגיע לארץ באוגוסט. לסוף שנה. להמשיך את השליחות בארץ, כן. בעזרת השם. בהחלט. יש הרבה מה להמשיך כאן בארץ. גלעד ואסתר לביא, תודה רבה לכם. תמשיכו לעשות חיל שם באוסטרליה, בפרס באוסטרליה, ותשפיעו טוב על כל היהודים שנמצאים שם. תודה לכם, שנשמע בשורות טובות. תודה רבה. ואנחנו כאן מגזין העולם היהודי, מיד נחזור, נדבר על דמותו של הרב עובדיה יוסף, זכר צדיק לברכה, 7 שנים לפטירתו, עוד קצת חומרים מעניינים שהגיעו אלינו בהקשר הזה. נצא להפסקת פרסומות קצרה, ואנחנו שווים מיד. מגזין העולם היהודי, אנחנו ממשיכים עם מה שקורה בעולם. הפעם אנחנו רוצים לעבור למרוקו. במרוקו גם ציינו את חגי תשרי לא מכבר, סיימו מסכת חגים משמעותית שם בקהילות היהודיות במרוקו. מי שנמצא איתנו כעת בזום הוא הרב יעקב לוי ממרוקו. שלום כבוד הרב. שלום וברכה. איך עברו החגים עליכם? אני לא שומע אותו, אני מצטער. אנחנו מנסים לפנות אליך, הרב יעקב לוי, אתה שומע אותנו? אני שומע, אבל קצת בקושי. אנחנו נשתדל להגביר את הכל, ואנחנו שואלים אתכם, איך עברו החגים קודם כל, איך עברו חגי תשרי אצלכם בקהילה? טוב, כמובן, הכל היה, אנחנו עשינו כל החגים, גם עשינו סליחות בכל קודש אלול, גם ראש השנה כיפור, אבל במגבלות, היה לנו, שכולם מבינים, היה לנו הגבלות בעניין של המושבים, אנחנו יושבים בתוך בית הכנסת, ואנחנו משאירים שורה ועוד שורה אפשר לשבת, וגם שני מושבים בין אדם לחברו, ותמיד בטח עם מסכה כל הזמן, והג'ל הזה שגם שמים על קוג'ל, כל הדברים שברור שבזמן הזה צריכים לעשות, אבל חוץ מזה, החגים עברו כתיקונם, ברוך השם. ברוך השם. ספר לנו איך זה הולך אצלכם, האם צריך באמת גם להיכנס לבידוד, האם במרוקו יש גם את כל החובה הזו של התארגנות או קבוצות גדולות מדי שאסור להם להיות ביחד, צריך להיות בתוך מה שאנחנו קוראים כאן קפסולות. איך השלטונות מתמודדים במרוקו עם ההנחיות האלה? טוב, קודם כל צריך לברר, אנחנו לא שייכים למרוקו, מרוקו הספרדית, בצפון אפריקה, אחד קוראים לזה מליה, אחד סאוטה. אז אפילו שזה בצפון אפריקה, בגבול מרוקו, שנינו בגבול מרוקו, אבל אנחנו שייכים לספרד, אנחנו, יש לנו דרכון ספרדי, ויש תעודת זהות ספרדית, זה ספרד. מה שכן, אנחנו בגבול מרוקו, ויש הרבה השפעה ממרוקו לפה, אבל מלפני 8 חודשים בערך, שסגרו את הגבולות, אין לנו שום קשר בכלל, אין מעבר למרוקו כמו שהיה קודם.
אז מבחינתי אני יכול להסביר לך איך אנחנו מרגישים פה ומה ששומעים מהצד השני ממרוקו. מצדנו, כמו שאמרתי לך, היה תקופה של סגר חודשיים, שלושה חודשים, ואחר כך היה פתק זמן שלא היה הרבה נגעים במחלה הזאת, ואחר כך עוד פעם זה התחיל, כמו שבכל מקום אני גם רואה את החדשות בארץ. אבל מה שאני שומע ממרוקו, שהערים הגדולות, הכי גדולות במרוקו, קזבלנקה, טנג'יר, טטואן, וכל הערים הגדולות, הם היו בסגר מוחלט. כי בהתחלה, אתה יודע, זה מלכות, זה ממשלה שלא נותנת, לא פתוחה להרבה, ומסתיר הרבה ממה שקורה שם. בהתחלה אנחנו שמענו שכמעט ולא היה כלום, אבל כעבור הזמן שמענו הרבה חוד של אנשים שאנחנו מכירים, מטלפנים, בעיקר מקזבלנקה, שראינו שגם לצערנו כמה יהודים גם נפטרו שם בגלל המחלה. אבל בדרך כלל מרוקו עכשיו סגור ומסוגר, לא נותנת להיכנס, ואנחנו לא יכולים, והם לא יכולים גם להיכנס לפה. איך הקהילה היהודית מבחינת העסקים, מבחינת היכולת הקיום, האם אנשים, יש רווחה כלכלית, או שמה גם יש אנשים שהעסקים שלהם נסגרו כתוצאה מהאירועים האלו? בטח, בטח. כן, המצב הכלכלי פה, טוב, במרוקו, אם אתה רוצה לשמוע גם במרוקו, בוודאי שהם עכשיו במצב לא בכלל, ואצלנו, בעת שלנו, קורה אותו דבר. אנחנו מאוד, המצחר מאוד מאוד ירד בגלל גם הסגר ממרוקו, כי אנחנו חיים מהמסחר שיש בין המדינות מרוקו ובספרד. וכל היהודים כמעט, הם יש להם עסקים עם מרוקו. אבל כמו שאמרתי, לפני 8 חודשים זה נסגר, ומאז היהודים כמעט שורדים איך שיכולים לשרוד. יש כאלה שהחליפו את הכיוון של העסק יותר למסחר של העיר, לא של חוץ לעיר, וגם כנגד לקראת ספרד, כאילו המדינה של ספרד. אבל זהו, גם אנשים פשטו רגל, גם כך מפה פשטו רגל, בגלל שלא יכולים להמשיך עם המצב הזה. באמת זה הפריע וזה הפריע המון לקהילה. בהחלט, אנחנו מאחלים לכולכם הרבה בריאות והרבה שמחה. אנחנו שותפים, כאחים יהודים ששותפים לאותו גורל, מקווים שגם אצלכם בקרוב נתבשר שגם אנשים הצליחו לצאת וכולם בריאים, וגם כמובן הרבה רווחה כלכלית טובה ליהודי מרוקו וליהודי מליליה בפרט. ומודים לך מאוד הרב יעקב לוי ששיתפת אותנו בדברים האלה. בבקשה, בשמחה רבה. גם אני מאחל לכם, לכל יהודי שבכל העולם, שישתפרו המצבים של כולנו, ושבעזרת השם ייגמר המגפה הזאת, בעזרת השם בקרוב. אמן, תודה רבה. כל טוב. תודה רבה. אנחנו חוזרים אליך הרב צבי חקק. אולי נחזור שבע שנים אחורה, לתקופה של כמה חודשים, אני חושב, שבה הרב היה חולה, הרב היה בבית החולים רוב הזמן. עם ישראל התפלל מאוד מאוד לשלומו. אנחנו עדים היינו לעצרות המוניות, דברים שלא ראינו ברחבת הכותל המערבי שנים רבות. כמובן גם את הלוויה גדולה רבת משתתפים שבאה לאחר מכן. בוא נזכר באותם תפילות, המוניות, מה שהיום כל כך חסר לנו, שם ברחבת הכותל המערבי.
כן, התפילות ההמוניות ברחבת הכותל המערבי, אנחנו רואים את ההמונים שהגיעו כדי להתפלל, ראינו שם גם את הראשונים לציון, ממש הרב בקשי דורון, הרב לבקשי דורון זכר צדיק לברכה, גם את כל הרבנים הראשיים, הרב שלום כהן ייבדל לחיים ארוכים, נשיא מועצת חכמי התורה. הרב, כולם היו תלמידים שלו. אמר לי בזמנו הרב שלמה עמר, הרבה הראשי של ירושלים, הראשון לציון, הוא אמר לי, היום אנחנו נמצאים בדור שכאשר כל אחד רוצה להגדיל את הרב שלו, הוא בא והוא אומר, הרב שלי הוא גדול הדור, הרב שלי הוא גדול הדור. הוא אומר, אבל אם אנחנו מסתכל על הרב עובדיה, הוא אומר, הרב עובדיה הוא לא היה רק גדול הדור, הרב עובדיה היה יוצר הדור. הרב עובדיה יצר את כל הדור הזה. הרב הוא זה שנתן, קודם כל, העידוד שלו, גם לרבנים, הרבה רבנים גדולים שאנחנו רואים, הרב היה נותן להם גב, היה מעודד אותם. רק נאמר שאנחנו רואים כעת, תוך כדי שאתה מדבר איתנו, את התמונות מהכתרתו של הראשון לציון הרב יצחק יוסף, שהייתה חודש ימים, ממש לפני... יום היום הולדת של הרב. יום הולדת הרב, זה היה ממש בחודש תשרי, כמעט פחות מחודש ימים לפני פטירתו. תשרי זה יום היום הולדת של הרב, הרב עשה מאמץ גדול מאוד להגיע למעמד של ההכתרה בשביל להראות שיש ממשיך, כמובן שאף אחד זה לא מתקרב לרב, אבל להראות שיש ממשיך, יש מי שימשיך את הדרך של הרב, שכמובן עיקר מה שהוא נתן זה היה בנושא של ההלכתי, את הקו ההלכתי האחיד, ללכת לפי פסקיו של מרן הבית יוסף, וכמובן כל מקום שאפשר להקל, אם אפשר כוחה דיתר העדיף, אבל כמובן שמירת יסודות ההלכה כמו שצריך. ואת זה מנסים היום להמשיך כל ממשיכי דרכו, ובניו כמובן יבדלו לחיים ארוכים, בראשם הראשון לציון הרב יצחק יוסף, כפי שראינו ממשיך דרכו של הרב, הרב היה בהכתרתו, הרב עובדיה יוסף זצ"ל עוד הספיק להיות בהכתרתו של הרב, וממש העניק לו והעביר לו את הרב השרביט. הרב עשה מאמץ גדול מאוד בשביל, כי כיוון ההנהגה. שהוא ידע שיש בזה אמירה, בגלל האמירה של ההמשכיות, הרב עשה מאמץ גדול מאוד. כן. זה היה קשה לו, אבל הוא עשה את המאמץ הזה, הגענו ברכב מיוחד, היה לוגיסטיקה שלמה בשביל להגיע, אבל זה היה רצונו להגיע, להכתיר את בנו, וזה השמחה הגדולה שהיה לו. ואנחנו מציינים בימים האלה 7 שנים לפטירתו של הרב עובדיה יוסף, זכר צדיק לברכה. תודה רבה לך, צבי חקק. נחזור אלייכם, אלי סגל, דיברנו על העצמה של אחרים בעקבות המקרה הטרגי הקשה שאתם עברתם, את באופן אישי, גם אחיך היה איתך בעצם. איך עושים את זה הלכה למעשה? איך את מדברת עם אותם בני נוער? מה את אומרת להם? כן, אז אני אציין שזה בעיקר לנערות ולנשים, אבל פה בעניין הנערות, אני קודם כל מספרת את הסיפור האישי שלי. מביאה אותם לידי ההבנה של מה שאני עברתי ומה שאני חוויתי, אבל אחרי שהם שומעות את הסיפור שלי, אני מבהירה להם שלא צריך לעבור כזה דבר, כזה פיגוע גדול, בשביל לחוש איזשהו ניסיון בחיים שלנו. כל אחת וכל אחד עובר ניסיונות בחייו, והשאלה איך אנחנו בעצם בוחרים להסתכל על אותם דברים, על איך אני בוחרת, האם אני בוחרת בטוב או האם אני בוחרת ברע. לי לקח המון שנים להגיע לבחירה בטוב בסופו של דבר, אבל כשהבנתי שהאמונה שלנו היא המפתח לכוחות, היא המפתח בעצם, ברגע שאני מכניסה את האמונה
לתוך הניסיון, באותו רגע ממש אני מקבלת מפתח של כוחות להתמודד עם אותו ניסיון. אז לא משנה באיזה סיטואציה, אני קמה בוקר בשביל לקום שמחה, אני רוצה לעשות משהו שהוא קצת יותר ממה שאני רגילה אליו ולגדול בו, אז לגמרי, תקחי את הכוחות האלה, תקחי את האמונה שלך, ותלכי עם זה קדימה, תתעצמי קדימה, וזה לגמרי אפשרי. וזה מאוד חזק לראות את זה עכשיו, אחרי הסדנה, אחרי ליווי אישי שאני עושה לאישה או לנערה, הדיבור האישי, הדיבור הפנימי, כמה הוא חזק בין הגוף והנפש, כביכול סטיילינג זה דבר נורא נורא חיצוני, אבל כמה כשאתה שומע את האישה ואת הנערה, שהיא מדברת מתוך הלב שלה, כמה זה דבר שהוא פנימי, כמה שגוף ונפש הוא דבר שהוא נורא נורא חזק. וזה באמת דבר מאוד משמעותי, בפרט לימינו, תקופה שבה אנשים חווים גם בידוד, גם בדידות לפעמים, גם התכנסות אישית ומשפחתית, כל אחד יש לו הרבה יותר זמן להיכנס לעצמו פנימה, מן הסתם הוא צריך לקחת את זה, וגם אנשים שעברו כמוך, מלי סגל, דברים לא פשוטים, יכולים לקחת את זה למקום של הרבה עוצמות, לימדת אותנו משהו, מן הסתם את גם תעשי את זה לאחרים, תודה רבה. תודה רבה. על הדברים האלה. ואנחנו גם מודים לכם הצופים שהייתם עימנו במגזין העולם היהודי, שמענו קצת מה שקורה בעולם, אנחנו אחרי חגי תשרי עם הרבה מחשבה קדימה לימים טובים, ימים בריאים. מודים לכם שהייתם עימנו, המשך צפייה מהנה בערוץ 20.